يوسف مقلدي يؤيتس ستاتيستي، قام مكايم سكرين من خبرات سكرين من اي لسك ما نشي خشوف لهم لاصوت سكرين السكر في شيء نتفاس بينه האזרח הפשוט זה תוצאות סופיות וזהו, ובפועל זה לא ככה. הייעוד האסטרטגי שאנחנו נותנים זה קודם כל, זה דוח של ניתוח של 30 עד 40 עמודים, שבו אנחנו מפלחים את התוצאות, גם נותנים את התוצאות הסופיות, אבל בעיקר, וזה יותר חשוב, זה שאנחנו מביאים אקשן אייטמס, מה שנקרא בשפה המקצועית, שזה הסקופים, מה יש בכל המשפחות, בפילוחים של משפחות, במה דעת הקהל בנושאים מסוימים, והיותר חשוב מזה אקשן ריקוויירס, שזה מה צריך לעשות, מה צריך לעשות על מנת להשתפר. והלקוחות שלנו עושים אצלנו סקרים, ממשיכים לעשות אצלנו סקרים, מכיוון שאנחנו מקצועיים מאוד, שתיים, אנחנו מאוד אמינים, ושלוש, הם מרוויחים מזה בסך הכל. עולה הרבה כסף סקר? כן, סקר עולה הרבה כסף, כי משקעים בו הרבה משאבים והרבה שעות עבודה והרבה ניתוח והרבה ידע. גם נותן פרנסה לאנשים. כן, העובדים שלי זה טלפניות, קלדנים, אנשי QA, מנתחים, בדרך כלל זה סטודנטיות וסטודנטים שמשתכרים יפה מאוד בסטטנה. אתם עושים עבודות היום בדליה עוטפיה? כן, היום מתבצע סקר שהוא עבור דלית אל-כרמל, עבור אחד המעמדים מדלית אל-כרמל. אתמול הסתיים טלפוניה. טלפוניה, שזה לא בדיוק סקר, זה אחד מ-11 תהליכים של הסקר, שזה הטלפוניה, שזה הטלפונים שהבנות מתקשרות, וזה היה סקר לאוספיה, לא לאחד המעמדים, לבן אדם פרטי שרצה לבדוק את המצב באוספיה. שבוע שעבר גם ביצענו סקרים במג'ד אל-כרום עבור מועמדים, שם עורך דין חסן מנה. בשבוע הבא יהיה לנו עוד סקר בדיר אל-אסד, במר פבח. אנחנו ממשיכים לעבוד. יוסף, אנחנו יש לנו הרבה מועמדים פה בכרמל, גם בדליה וגם באוספיה. אז מה ההבדל אם אני למשל X ו-Y? מה ההבדל אם אני מזמין סקר היום, נגמר הסקר, מחר מזמין Y? פה מגיע כל העניין האסטרטגי, כל עניין הניתוח. הלקוחות בדרך כלל אחרי שמקבלים דוח אחד או ניתוח אחד, הם מבינים שהתוצאה זה לא מה שחשוב. מה שחשוב זה מה שעושים אחרי זה. כך שגם אם מועמד מסוים מזמין סקר, ואפילו אותן שאלות של מועמד אחר שמזמין עוד שבוע, מקבל ניתוח אחר, מקבל ניתוח שהוא במרכז, מה הוא צריך לעשות, איזה נקודות תורפה צריך לטפל ולעלות עליהם, איזה נקודות חולשה הוא צריך להסתיר או להמעיט מערכם. ואז יש לנו שני סקרים שונים לגמרי. בנוסף לזה, סטטנט עושה שירות לדעתי יפה מאוד לציבור כיום במערכת הבחירות הקיימת היום, ובעתיד היא תעשה עבודה רצינית מאוד בכל מה שקשור בזכויות העדה הדרוזית. היום היא מביאה למועמדים כל עניין מה הצורך של הציבור, מה הוא רוצה, מה הוא רוצה שהמועמד יקדם קודם, מה חשוב לו, מה חסר לו, איפה כואב לו. ובעתיד אני מקווה שסטטנט תביא נתונים אמפיריים, קוהרנטיים לממשלה ולכל הגופים שאנחנו נדבר איתם על הזכויות הדרוזים ועל המצב שלהם ועל הצרכים שלהם. מי מתמודד היום לחברות במועצה, גם הם עושים סקרים? נכון, חלק מהמועמדים לחברות עושים סקרים. יש לנו שם אקשן אייטמס, סקופים מדהימים שלוקחים את הסקופים האלה ועובדים איתם. לא רק זה, הם לוקחים מה הצרכים של הציבור, מה הצרכים של האוכלוסיות יעד שלהם, של אותו מועמד חברות. אוכלוסיות יעד, סתם דוגמה, זה המשפחות הקטנות, מספרית, בין גרשיים. הוא בא ואומר, שואל אותם, מה הצרכים שלכם? אני הנציג שלכם, מה אתם רוצים? ואז הוא גם שיווקית באתרים, בעיתונים, הוא מייצר להם את זה, ואז ככה הוא מרוויח רווח אלקטורלי יפה מאוד. מה אחוז הסטייה של הסקרים? דרך כלל מקובל
שבסקר מהימן ומקצועי תהיה סטייה של 5%. בקדנציה שעברה ב-2003 עשיתי סקרים פה למועמדים דוקטור אכרם חסון ודוקטור רמזי חלבי, מר וג'י כיוף, מר פהמי חלבי. דוקטור אכרם חסון קיבל ממני שבוע וחצי לפני הבחירות תוצאה סופית של הבחירות, כאשר קיבל ממני מתנה שקיימת היום, עדיין אצלו עד היום, שהוא ראש העיר הבא. ודוקטור רמזי חלבי קיבל ממני סקר זה שבועיים לפני הבחירות של הסיבוב השני, שאין לו סיכוי שיבחר לראש העיר. פהמי חלבי קיבל ממני סקר, אני זוכר שזה היה חודשיים או חודש וחצי לפני הבחירות, שהוא מקבל 2,130 קולות, כאשר הוא קיבל בפועל 2,180 קולות. כך שהרמת הדיוק של הסקרים שלי מאוד מדויקת, אפילו פחות מ-5%. אבל חברות חמולתיות, יש בעיה בסקרים. בגלל זה היום מן הצמח עושה סקר והיא אומרת לאוכלוסייה היהודית הבוגרת ולא סוכרת את הערבים או האוכלוסייה הערבית, בגלל שיש שם מגמות חדות מאוד. זאת אומרת, מספיק הצהרה של מועמד מסוים עם מועמד חברות למועמד רשות ביום האחרון, כך שהוא הופך את התוצאות של הסקר. כך שהסטייה היא סטייה לאותו רגע ואותו סקר שנעשה נכון לאותו יום שנעשה בו, ולא יום אחרי. יש מה שנקרא שאלות מיוחדות שהמזמין הסקר מבקש לשאול? כן. לכל מועמד רשות יש צוות אסטרטגי, מטה בחירות, צוות יועצים, שהוא מתייעץ איתם לגבי שאלות הסקר. כמובן הוא מגדיר את המטרה, מה הוא רוצה להשיג, האם זה עניין שיווקי, האם זה עניין צרכים, האם הוא רוצה לבדוק את המצב שלו או משפחות מסוימות. כל הדברים האלה הוא מגדיר אותם, ומזה אנחנו גוזרים את השאלון. ואמרתי לך, יש אחר כך עוד 11 תהליכים עד שמגיע הניתוח והדוח הסופי למעמד. זה מקלדי, אתה האדם הכי חשוב עכשיו פה בדאליה עוספיה. לדעתי מה שחשוב פה זה ההמשך של מערכת הבחירות, זה אחרי 18-8 או 1-9, זה איך יהיה המצב של דאלית אל-כרמל, עוספיה, המגזר הערבי, מג'ד אל-כרום, האם הולך להשתפר או הולך להישאר אותו דבר או שהוא הולך לרדת. זה הכי חשוב. איך זה יכול להיות שאנחנו רואים בכל מיני עיתונות ורואים את זה בפורטלים שכל מיני מועמדים מביאים לך כל מיני סקרים, ופתאום כולם מובילים וכולם עוברים מסיבוב ראשון? על מי אפשר לסמוך ועל מי אפשר לסמוך? לגבי על מי לסמוך, קודם כל אתה צריך לסמוך על חברה מקצועית אמינה אובייקטיבית. בלי חברה מקצועית אמינה אובייקטיבית אתה לא יכול לסמוך על הנתונים, הם גם יכולים להטעות אותך. השאלה איך זה ששני מועמדים או יותר שעושים עבודה או סקר אצל אותה חברה שזה סטאטנט, ובדרך אגב כל המועמדים הם לקוחות שלי וכולם אני נותן להם שירות, איך זה שמועמד מסוים מוביל ב-40% ומועמד שני מוביל ב-40%? אז יש מה שנקרא בתוך הניתוח של התוצאות של ה-30-40 עמודים כפי שהסברתי הדוח, סינריו או תסריט. אני אומר, במקרה ומשפחה, סתם דוגמה, משפחת אסמי ומשפחת חלבי ומשפחת והבה מתנהגים כך וכך, בניפוי מתלבטים, קורה התסריט הזה. זה לא התוצאות האמיתיות. יש תוצאות אמיתיות יחידות לכל המועמדים, כל אחד לפי הזמן שביצע את הסקר, אבל אחר כך יש תסריטים. אם מוכרים לך את התסריט, אז אתה כאזרח פשוט חושב שהתסריט הוא האמת. לא, קודם כל יש טבלה ראשית של בדיוק כל מועמד כמה קולות וכמה אחוזים מקבל, ויש תסריטים אחרים במקרה ו... האם אתה רוצה להוסיף משהו נוסף? מאוד רוצה, בשמי ובשם חברת סטאטנט ובשם הטלפניות והסטודנטיות שעובדות בחברת סטאטנט, להודות לאוכלוסייה שבן גרשיים סבלה אותנו, או חלק מהם שחיכה לטלפון שלנו וחיכה לטלפון של הטלפנית כדי שתשאל אותו השאלה או השאלון. אני מאוד מודה להם על הסבלנות. יוסף מקלדי, תודה רבה לך. תודה רבה לכם.